האם הגורל נכתב מראש? שנה עברה בקלות, ודווקא באוהל קליק אחד שינה את הכל. האווירה ברכב הייתה טובה. חניון אוטובוסים, הוליווד. אבל בשבילי, היינו על גג העולם. תכננתי רגע מושלם, אבל במציאות, רעדתי כמו עגבנייה מול חצי מסעדה. איך היא אמרה כן למרושם הזה? מכאן ישר לאמריקה! 5 שנים, 4 דירות ומיליון ארגזים. ואז הנסיך הגיע. בניה נולד, תואר ביד, מפתח ביד שנייה, ברוכים הבאים לממלכה בחריש. 3 years later. סוף סוף, ברוך השם. ישראל במלחמה. חשבנו שנקבל קצת נחת, אבל לגורל יש לוח זמנים משלו. הלב דופק כמו תוף מלחמה. חוסר ודאות לצד הציפייה, ואז פיתוח חירום. רק שיהיה בסדר. Just a little further. Ayala, I love you. ואז הוא הגיע אלינו. 990 גרם של נס טהור. קטנה, אבל הלוחמת הכי גדולה בעולם. והיום, איילה אהובתי, מזל טוב. הכנתי לך משהו קטן, מקווה שתהני.